איך שאתה פה טוב? אחלה אחי. עולה. שלום. נשמע טוב לראות אותך. בכל מקרה, היום בדרך לבית ספר ראיתי מקרה קשה. היה מישהו, כנראה איחר לעבודה, נסע מעל המהירות המותרת, דרס לאנשים, נכנס בעמודים, במכוניות. מה לא? גם הרכב שלו התהפך, כנראה נהרג, עלה לו מרגש. מזעזע. בכל מקרה, אנחנו חייבים, לטובתנו ולטובת שאר המדינה בעולם, למצוא פתרונות למקרים כאלה. יש לכם? אני חושב שצריך להקפיד שכל מי שמתחיל ללמוד נהיגה והכל יקפיד על השילוט ולהחמיר את החוקים כדי שאנשים לא יעברו עליהם. כן, הקפדה מאוד כבדה על החוקים. אוקיי, יש לך? אני חושב שצריך לצאת בכל חוק, כי לא משנה איזה חוק זה בכלל, כל חוקי התנועה חשובים. אוקיי, וצריך ליישם אותם. סבבה, אז ציוד משמעותי הרבה יותר על חוקים. וואלה, אני חושב שהרעיונות שלכם מצוינים, אני אומר שלב. אתם מסכימים?